הצלחה. אתם שמעתם משהו אחר, חבר הכנסת איתן ברושי, המחנה הציוני? מה ששמענו זה מה ששמעו, ראינו גם את ראש הממשלה. לא, אבל השאלה היא אישרה שבאמת היא קיבלה הצעה כזאת? היא לא אישרה, אנחנו יודעים שיש מגעים, ואני חושב שהשליחות הזאת היא חשובה. במחנה הציוני בכל אופן ברכו על כך, אם זה יצא לפועל. כן, כי שמענו כאלה שחשבו שצריך לסכל מינוי שכזה, טוב. שהיא לא לגמרי ראויה, שמענו את זה בישיבת הממשלה, אמרה את זה השרה מירי רגב, אבל לא על זה אנחנו רוצים לדבר עכשיו, אנחנו רוצים לדבר על הגליל. שנאת חינם. דוקטור מסעד ברהום איתנו, מנהל המרכז הרפואי לגליל בנהריה, שלום לך. שלום לך. היום היה דיון בוועדת הכספים של הכנסת על המצוקה של בתי החולים בגליל המערבי, והסיבה היא נוגעת באמת למרחב שבו אנחנו חיים, טיפול בפצועים שמגיעים מסוריה. אז קודם כל, אני קצת נדהמתי מהעניין הזה. מה היקף הפצועים שמגיעים מסוריה לקבל טיפול רפואי בבתי החולים בצפון? ועד כמה זה משליך על המצוקה הכלכלית והתקציבית של בתי החולים? ההיקף, כמות הפצועים היא לא כל כך גדולה, היא טיפה בים יחסית. אנחנו מדברים על 1,500 פצועים שהגיעו במשך 4 שנים. אבל כמות ימי האשפוז והעלות האמיתית של מעל 10,000 שקל ליום אשפוז פצוע סורי, שהפציעות שלו מאוד מורכבות מכף רגל עד ראש, היא 300 מיליון שקלים סך הכל. 300 מיליון שקלים שממשלת ישראל חייבת לבית החולים הממשלתי, המרכז הרפואי לגליל בנהריה. אתה מדבר עכשיו רק על נהריה, אתה לא מדבר על רמב״ם ואתה לא מדבר על בתי חולים אחרים. אנחנו המרכז הרפואי בעצם העיקרי שקיבל את הפצועים הסורים. רוב רובם של הפצועים הסורים הגיעו אלינו, במיוחד אלה המורכבים, מכיוון שיש לנו מחלקת נוירוכירורגיה היחידה בגליל. אז הפצועים המורכבים מאוד הגיעו אלינו. כן, וזו החלטה מדינית של הממשלה שהיא קולטת ומטפלת בפצועים שמגיעים למעבר הגבול, כי הרי הם לא באים בעצמם, הם לא הולכים ברגל עד בית החולים בנהריה. אף אחד לא יכול להביא אותם, אנחנו לא היינו יכולים לטפל בהם, אם לא היו מגיעים, וההחלטה היא החלטת ממשלת ישראל. אני מטפל בהם על פי החלטת ממשלת ישראל, ואני בית חולים ממשלתי, וכל אחד שמגיע אליי, אני מטפל בו. בכל, לא משנה מי הוא, בכל שלב. ולמי אתה מגיש את החשבון? אני מגיש את החשבון יחד עם משרד הבריאות במרכאות. זאת אומרת, גם משרד הבריאות מצפה לקבל את הכסף הזה. אני מבין שבזמן האחרון גם השר שלח מכתב לראש הממשלה, כאף שמעתם שהוא איים, שהוא יפסיק את הפעילות הזאת, כמובן אני לא יכול לא לקבל אם מגיע אליי פצוע סורי על הדלת של בית החולים. אבל הוא אמר היום, כן. בוועדת הבריאות בכנסת, ועדת עבודה, הרווחה ובריאות, הוא אומר, אני אעשור לקבל פליטים אם לא יועבר כסף, כך אומר השר ליצמן, אני אשתגע, לא יהיו יפים על חשבוני. כלומר, שאף אחד לא ירצה להיות יפה נפש, ובסוף זה יבוא מתקציב הבריאות. למי הוא מכוון את הדבר? הוא שר בממשלה. אני רוצה לומר קודם כל דברי תודה לדוקטור ברהום שמנהל את בית החולים. זה מרכז רפואי של הצפון והגליל המערבי, מטפל ב-600,000 תושבים ואזרחים. ואני אמרתי לשר ליצמן בכל החברות, אתה לא יכול להיות שר טוב, אומרים אפילו מצוין, בממשלה רעה וגרועה. והממשלה מתנהגת כמו אפסנאות קטנה. רגע, בוא לא נעשה חיסון חשבונות עם הממשלה בכל מיני נושאים. מה נדבר על זה? בוא נדבר כרגע רק על עניין הבריאות ורק על המצוקה כרגע של בית החולים בנהריה. אני יזמתי את הדיון הזה. הדיון הזה ביוזמתי, הצטרפו עוד חברי כנסת, לאחר שהתקיים דיון בוועדה לצדק חלוקתי שדוקטור ברהום השתתף, והוא בין השורות רמז על המשבר. אני קלטתי את זה, אני גם ביקרתי אצלו ביוזמתי לפני מספר חודשים, ביקרתי גם את הפצועים הסורים, הוא כמובן דובר ערבית, והייתה שיחה בינו ובהשתתפותי עם הפצועים, ראיתי תמונות לא קלות, ואין ספק שזה דבר חיובי ביותר. הפצועים לא מגיעים בעצמם ולא במקרה. מישהו קולט אותם על הגדר, וברכב מאובטח מעבירים אותם לבית החולים בנהריה בראשותו של דוקטור ברהום, וצוות נפלא שנמצא. אבל למה אני תוקף את הממשלה? בהקשר הזה, משום שההחלטה היא נכונה וראויה, אבל לא יכול להיות שהעלות תיפול לא רק על בית החולים, על אזרחי הצפון. ואנחנו יודעים מהו הפער. למה זה נופל על אזרחי הצפון? משום שבית החולים משותק. אם הגירעון הוא אם העלות שלו הייתה 300 מיליון לפי דבריו, לפי הערכה, ודיברתי עם קצין רפואה ראשי של פיקוד צפון, אלוף משנה שהיה בדיון, קבעו
עלות של יום טיפול 10,300 ומעלה שקלים ליום ממוצע נבדק בחודשים האחרונים על ידי רואי חשבון ואנשי בריאות, בעוד שהמדינה מעבירה 1,300 שקל. כלומר, מ-300 מיליון הוא קיבל 50 מיליון. הגירעון נופל עליו. המשמעות היא שבית החולים בסכנת קריסה ושירותים לא ניתנים. האם הטיפול בפליטים הסורים, שהוא טיפול חשוב בלי שום ספק, בא על חשבונם של תושבי הצפון? זה שאני לא יכולתי, הרי ספקתי. היום אני נמצא ב-25 מיליון שקלים. פעם ראשונה מזה 30 שנה בית החולים הזה נמצא בגירעון של 25 מיליון שקלים, כאשר ספקתי את כל הטיפול בסורים במשך 4 שנים. לא שיפצתי, לא פיתחתי, לא קניתי טכנולוגיה ב-200 מיליון שקל שאתה צריכה להתחלף. אני ממשיך לתת טיפול לאזרחים כרגיל. השאלה אם אני, יש את המכשיר CT החדש ביותר שהייתי צריך לקנות, או שנשארתי עם מכשיר ישן. אם זה בא על חשבון האזרחי מדינת ישראל בשפה הזו, אז כן. אז למה שתקת 4 שנים? ניסינו, ביקשנו, רצינו, עד שהיום נכנסתי לגרעון, ואז בא מנכ״ל משרד הבריאות, סגר לי את בית החולים. אבל האמת היא... כלומר, עד הרגע שבו, מה זאת אומרת סגר לך את בית החולים? אני בוועדת חריגים, אני לא יכול לעבוד אפילו, אני לא יכול להכניס עובד אחד. אין לו כסף. בלי אישור, אין לי כסף. סגר את בית החולים לא לחולים שבאים לקבל טיפול? לא, סגר כסף. סגר את ה... הוא לא יכול להוסיף תקנים. לעובדים. אז מה, מנכ״ל משרד הבריאות לא מכיר את המאזן הכספי? לא יודע מה הייתה הסיבה ומה התוצאה? מכיר. אבל הדיון היום משקף... הדיון משקף את המצב. היה דיון בראשותו של יושב ראש הוועדה שגם הצטרף להצעה שלי, והדיון הזה התקיים מהר יחסית. אתה מדבר עכשיו על ועדת הכספים או ועדת הבריאות? ועדת כספים, אני מדבר על הכספים, אני חבר שם, והדיון עבר ממליאת הכנסת לפני שבוע והתקיים יחסית מהר. את צודקת שוב שאתה, גם אני הערתי על כך שמנהלי בתי חולים יש להם סבלנות, אבל אני, שזיהיתי את המשבר, אני הוצאתי אותו לאור. בסופו של דבר הדיון לא היה מוכן, וגפני סגר את הדיון במהלכו, תוך כדי הפגנת מחאה. כי הממשלה מתנהגת בצורה לא נכונה, היא לא מוכנה לדיונים, היא לא עשתה תיאום. אבל אני לא מצליחה להבין את העמדה של שר הבריאות, שלא נוכח את... זה לא שר, לא, סליחה, זה לא שר הבריאות. מי שממונה על זה ראש הממשלה. משרד ראש הממשלה, הוא ממונה על הנושא של טיפול, לא רק חיילים סורים. הם לא פליטים דרך, הם חוזרים לסוריה. מדובר על לוחמים, מדובר על אזרחים ועל ילדים. כאשר הפציעות הן מאוד קשות, והציגו גם את היתרונות, בית חולים מטפל, לומד, יש בזה גם יתרונות. ואין ספק שזה גם מתאים לדוקטור ברום, האתגר הזה. אבל זה לא יכול להיות שנותנים משימה ולא נותנים משאבים, ועוד פוגעים באוכלוסייה שבמלא, בדוח שמשרד הבריאות פרסם לאחרונה, הצפון מקופח לעומת המרכז. עוד לפני שהתחלנו עם הסורים, יש לנו בעיה עם אזרחי מדינת ישראל. עכשיו שמו על זה את הסורים, ואנחנו גאים בטיפול הזה. יש לזה גם השלכות מדיניות, ביטחוניות, זה שליחות. ומה אומרים להם? תעשו את זה מכספיכם. לכן הביקורת שלי. עכשיו, מה הממשלה עושה? היא שולחת דרג בינוני ומטה לדיונים, אז אסור להעיר להם מה הם רוצים מהם, הם פקידים. ליצמן, הוא כבר לא סגן שר במעמד שר. הוא שר מלא. ליצמן השיב להצעה לסדר במליאת הכנסת. כתוצאה מזה התפתח הדיון היום. משרד הביטחון לא שלח נציג, והייתי עוזר שר, אני מכיר את הפרוצדורה. זה צריך לבוא מהתקציב של משרד הביטחון? זה צריך לבוא ממשרד ראש הממשלה, שהוא מאגם את המשאבים, כאשר יש פה הוצאה שאיננה מתקציב הבריאות. ולכן ליצמן הוא לא הבא, הוא צריך להיות הפתרון, כשר, הוא צריך להגיד, חבר'ה, עד כאן. משבר ממשלתי יכול... זה מה שהוא אמר היום. אבל יש לו עוד כמה... אז אני אשאל אותך, אתה כרופא, אתה יכול לעצור את זרם הפליטים? יבואו אליך עם פצוע סורי שנפצע כתוצאה מהפגזה, מקריסה של בניין או מכל דבר אחר. אתה תגיד, סליחה, אין לי, אני כאילו מלא עד הסוף, אני לא מסוגל יותר לטפל? אין דבר כזה. כל פצוע שמגיע אליי, כל אדם שמגיע אליי, מבקש רפואה, הוא ייכנס את בית החולים ויקבל את הטיפול. אני לא אחראי מי נכנס. הצבא בעצם מביא אותם. הצבא מביא אותם, הם לא באים לך. אני לא יכול להגיד לא. הם לא מגיעים בטרמפים. כל פצוע שמגיע אליי מטופל, לא משנה מי הוא, מאיפה הוא, לא משנה מה דתו, לא משנה מה הלאום שלו, ולא משנה לאיזה מפלגה הוא שייך. שבועת הרופאים לנגד עיניך. אני חושב, זה הגדולה של מדינת ישראל, שלא מתחשבנת עם אף אחד ברפואה. אבל היום הייתה הסכמה מקיר לקיר של כל סיעות הבית, שאנחנו נותנים גיבוי מלא לבית החולים, מפרידים את זה משאלות אחרות. אבל הוא לא רוצה גיבוי, הוא רוצה כסף. רגע, אז זה נכון. הוא לא צריך סימפתיה, הוא יודע לעשות את העבודה. יושב ראש הוועדה, שהוא יודע את המקצועים, הוא צריך
תקציב כדי שהוא יוכל לשדרג את הציוד שיש לו, לקלוט עוד עובדים, ולטפל באופן מיטבי גם בפצועים וגם באוכלוסייה. יושב ראש הוועדה השתמש באמצעי כמעט היחיד שעומד לרשות עבודי על האוצר, שאם תוך שבוע זה לא יוסדר, הוא לא דן בשום בקשה שלהם. הוועדה הזאת יש לה סנקציה. היא יכולה לומר לאוצר, אנחנו לא מעבירים ולא נותן לך גיבוי לשום דבר. היום בישיבה הגיבוי מלא למנהל בית החולים של כל חברי הכנסת מכל סיעות הבית. אז באיזה לוח זמנים אנחנו? הוא נתן זמן של פחות משבוע. שבוע? לישיבה נוספת. עכשיו, יכול להיות שזה יכול להיפטר גם בלי הישיבה. אבל אנחנו דורשים שיעבירו מיד את כל ההתחייבויות לבית החולים ויאפשרו לו לשרת את האזרחים וגם את הפצועים הסורים. כן. אני חושב שהיה גם מפגן כוח בעד הטיפול באזרחי מדינת ישראל של כל ראשי הערים ומועצות שהגיעו מכל הגליל המערבי, יהודים, ערבים, דרוזים שהגיעו, כולם ביחד כדי להגיד זה הבית חולים שלנו, נמשיך לקבל טיפול ממנו ואנחנו מאמינים בו. דוקטור מסעד ברהום, תודה רבה לך שבאת אלינו. חבר הכנסת איתן ברושי, תודה גם לך. אנחנו